99 לילות ביער. אז יאללה. אני אכנס לכאן, ואולי אנשים יגיעו, אולי לא. אז נחכה. נרפא זמן לא הייתי ביוטיוב. עכשיו אני ביוטיוב, כנראה. אני ביוטיוב בקיסר. אז אני ביוטיוב. אוקיי, עשיתי סנובית. אז אני ונובית עומדים לשחק. בואו נקווה לראות כמה היא טובה. וכמה היא נובית. אבל בקיסר אני משחק. זה מתחיל את המשחק. 99 לילות ביער. באמת אני לא רציתי להסיר את זה. אז כן? אני 100% רציתי להסיר את זה. אני חוסם ושים. אני אסתול את זה וזהו. לא יודעת לחסום ושים בכלל. אני חוסם ושים והיא לא עושה כלום. איזה כיף. טוב. אני הולך את זה ככה אני חוסם ושים. רגע, אפשר פשוט למצוא את הרסטון אז איך קוראים לזה? את הפחם. בואו נמשיך כאן. עכשיו אני הולך לעשות את... אני קצת הולכת בכוסי. עם 100% אחרי אחד עושה ב-99 לילות ועשה רק משחק אחד. טוב. אוי, אשמח, אוי זאב. לא לך, אני תקתק אותו. תקתק את הזאב. יופי. קח את זה ואת זה. לא אוכל. אוקיי, אני מת. עכשיו אני לא קיים. בוא. למה אתה בורח? ברחניס, איזה פחדן הוא. מתה? איזה נובית באמת. איך היא נובית? לא, אני מת. היא מתה? לא מתה. אין נשים והיא נובית, אין נשים. למה? הנה את זה. הבאתי המון נשים. הולך בית. אני בסוף טוב, אנחנו היא לא עוזרת בכלל. כי זה אבל זה, יאללה, מהר. בוא נתקתק את זה. בוא נביא מלא בשר. למעשה היא לא עושה כלום. אז יאללה. ביום הראשון היה לא יעשה לו כלום. לא עושה לו בייסן. אוקיי? טוב, נפתח את התיבה הזאת. האמת היא שאנחנו פותחים את התיבה הזאת. אני לא יודע מה קורה. למה? זה גרוע. באמת, אני לא אוהב את זה. אוקיי. מה זה? זה כמו ציפורניים. לא נורא. אוהב את זה. בואו נראה איך הכל מתקדם בינתיים. אוקיי. מתקדמת אחלה. זה חירוף. בסוף ניסחון המסע. זה תכתוב.
נלך לכאן. אוקיי, לא מפחד ממנו. עכשיו לא מפחד מהזאב. לא מפחד. נראה זו סני. זה בון אחד. מי אתה חושב? נגד מי אתה נלחם? זה בוני. חותם. בוא. אז תראה אחר כך. קודם אותם. קודם את הנקודות. רוצה לראות את חבר שלך? הנה. זה נפל. גם אתה. אז הנה. מה זה אני אכזרי? אני אכזרי כלפיהם. אני פשוט מחסל אותם. טוב. אז יאללה. פה פותחים את התיבה הזאתי. שים כאן. זה. לא יודע למה אני אוהב את זה. טוב, אני אקח את זה. אבל בוא נראה מה יש. למה? כל הדברים שהיה יכול לשאת. יכול לשאת כל כך הרבה דברים כל כך הרבה יותר טובים. ודווקא זה עשה. למה? וואו. למה דווקא זה? למה אתה רוצה את הארנב? למה היא לא אוכלת? אוקיי. בואו נראה מה יש. אני אחקור. הבאתי את זה. ולא פעם את זה. לא מביא בשר. אני אקח גם אחד כזה. אני שים לאדם. אוקיי. בוא נראה מה יש. בוא נלך למסילות קרח, למה לא? בוא נלך לכאן. כאילו אין שם משהו מעניין, אבל למה לא? אבל אין שם משהו מעניין. אין שם כלום. שום דבר כאן לא מעניין. כתיבות. זה תיבות. תיבות כפורות. תיבות שלי. מחביאים ממני את התיבות שלי. ואני כופה מקור. אני כופה. קר. ביום שני הוא יכול לגעת בנו. כל הפיסטון. בוא נגיד איך זה די סביר. הוא יכול לגעת בנו. יאללה. שיגע בנו. יש לזה משחק במשחקי אימא שיכולים להרוג אותו. ולהרביס לו. הוא עומד לגעת בנו. למה? טוב, בקיסר. טוב, קוף. אני לא יודע מה אני עושה. תגידו לי מה אני עושה. מישהו יודע מה אני עושה. טוב, בסדר. עושה דברים. לך. לאן אני לא יודע. פשוט הולך. נזהר מזה בלעד. נפל לפרטים. איזה משהו במדורה. לא. הוא קפץ עליי משום מקום. אוקיי. זה.
את המקום הזה. אוקיי, צריך לסדר. תיבה. זה בול על התיבה. בוא ניקח את התיבה, בוא נפתח את התיבה. נפתח, לא ניקח את זה. למה דווקא את הדברים הכי גרועים? לא מבין למה זה... אין לי מזל טוב היום. טוב, אין לי כאן הרבה אוכל. היא לא עשתה, אבל איפה היא? איפה היא בכלל? לא באמת, תחפש במפה. מה היא עושה כאן? לא יודעת איך לפתוח מפה. מה היא עושה? אתם יודעים מה? אוקיי, אני עוקב אחריה. מה היא העריכה? מה העריכה את זה? היא העריכה את המקום הזה. אוקיי. מה היא העריכה את זה? טוב, אנחנו עולים. אני אקח את זה. אנחנו עולים, כאילו זה לא היה קיים. אז גם את זה. אם תהיה יותר מדי דובית, אני יכול לעבור אותה. עושה לא. אז אני אעבור את עצמי. נראה לי אני אעבור את עצמי, אבל אוקיי. אז... תיבה. למה? טוב. מאיפה זה הגיע? לא באמת, מאיפה זה הגיע? פתאום זה זמן כאן ניסו מקום, מה זה בכלל? מה זה? זה ואלפא. מה זה? זה קרקס? באמת זה בחיים שלי לא ראיתי דבר. רק בוא לקחת את זה. די. באמת. זה יעזוב אותי. מה כבר פיקסתי? מה? כולה ניקח את זה. רגע, אני מת. טוב. נראה לי בזה נסיים את הסרטון. אז ביי חברים.